אומר דוד המלך, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. אומרת התורה, אומר הפרק דרבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, הוא כותב בספר שלו את הפירוש שלו, מה זה וראה בנים לבניך שלום על ישראל. אומר רבי אליעזר, שתדע לך שכל ימיו של האדם הוא מצפה ומחכה לדבר אחד שיגיע אליו, כל ימיו של האדם. ומה זה? אומר הפרק דרבי אליעזר, שיעקב אבינו הגיע אחרי שהוא היה אצל לבן הארמי בבית והביא שם 10 שבטים וחזר לאבא שלו, ליצחק אבינו הביתה. אומרת התורה, וראה בנים לבניך. אמר לו יעקב ויצחק, אבא, תראה, וראה בנים לבניך. אמר לו בני, שלום על ישראל. ישראל זה יעקב, אומר הפרק דרבי אליעזר. אומר שלא הייתה שמחה ליצחק אבינו שראה מה? בני בנים. שראה את יעקב אבינו אמה עם הנכדים שלו. שאין דבר בעולם שמשמח את האדם יותר משיש לו נכדים. שאפילו שאלתי כמה הורים, חוץ מכבוד הילדים פה, את מי אתה אוהב יותר, את הנכדים או את הילדים? חלקם אמרו לי, פשוט שאת הנכדים. פשוט שבן אדם אוהב יותר את נכדיו. ושמח בליבו, אומר הפרק דרבי אליעזר. מה זה ושמח בליבו? ראה יצחק את הנכדים שלו והייתה לו התרוממות הרוח יותר מכל דבר שיש. ואני רוצה להגיד לכם היום משהו, שתדעו לכם את זה. יש פשע גדול בישראל, בכלל בעולם כולו, אבל מישהו יהודי שידע לו, יש פשע גדול שקורה בישראל. קוראים לו ניכור הורי. אין פשע יותר גדול מזה. ואומרת התורה, אומרת התורה, תדע לך, יש פשע יותר גדול מזה, שזה נקרא כבר פשע נגד האנושות, שזה נקרא ניכור הורים, שיש ילדים מנוולים שלא נותנים לסבא וסבתא לראות את הנכדים שלהם. זה פשע נגד האנושות. היה לו מחלוקת עם אבא על הירושה, היה לו מחלוקת עם אמא, זרקה לו מילה לא יפה. איך הוא מעניש אותם? הוא לא נותן להם לראות את מי? את הנכדים. ואומרת התורה, אומר הפרק דרבי אליעזר, כאן המפרשים, אין דבר שהסבא והסבתא מייחלים לו 20 ו-30 שנה יותר ממי? מהנכדים. ויש ילדים שהשם ירחם עליהם, שאני לא רוצה לאחל להם שיהיה להם מידה כנגד מידה, שגם את נכדיהם לא יראו. שאין דבר בעולם שסבתא וסבא לא מחכים לו כמו מי? כמו שיגיע הנכדים לעולם. ויש ילדים שלא נותנים להם לראות אותם. דעו לכם, זה ניכור שאין בו, אין לו דופי. זה פשע נגד האנושות ממש. ככה אתה מעניש את אבא שלך? ככה אתה מעניש את אמא שלך? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ימחה לך על זה? אומרת התורה, 3 שותפים באדם, אבא, אמא והשם יתברך. שאבא ואמא נותנים את הגוף, ככה אומרת הגמרא מסכת נידה, ובא הקדוש ברוך הוא ונותן את הנשמה. ואתה פוגע בהם, אתה חושב שאתה מעניש אותם? השם יתברך לא ימחה לו למי שיעשה את זה. לא, לא. איך הכנתי את השיעור הזה, אתם חושבים? לפני כמה ימים התקשר אליי איזה סבא אחד. אמר לי, רבנו, דע לך, יש לי 3 נכדים. קניתי לנכד שלי מתנה. עד היום המתנה על יד הדלת מחכה לו. עד היום, שהוא היה בן 3.
היום הוא בן 13! קניתי לו מתנה, אני לא אשכח את זה בצעצועי מורן. עד היום היא מחכה לו ליד הדלת. כי היה לי ולאבא שלו איזה ויכוח קטן על 50,000 לפה, 50,000 לשם בירושה. זה פשע! מה קשור זה שיש לאבא שלך איתך לבין... מה הקשר? שאתה מעניש אותו ככה. שאתה גורם לו צער גדול. התורה חייבה אותנו. יש מחלוקת בין הרמב״ם לשולחן ערוך. האם חייב לכבד הורים רשעים? היינו שלא שומרי תורה ומצוות. אחד אומר חייב, אחד אומר לא חייב. שניהם מסכימים שאסור לצער אותם. יש רבי אליעזר פאפו, בערך ברכות. יש לו ספר שנקרא פלא יועץ, ספר מאוד מוכר בעם ישראל, ברוך השם. שמה בערך ברכות הוא כותב, דע לך, ראוי לאדם כל ערב שבת, כל ערב שבת, ללכת עד להורים שלו, לא משנה איפה נמצאים, שכך היה עושה האריז"ל, ולבקש את ברכתם. הוא אומר, למה? כי הם מברכים אותו מלב הנפש, וראוי שברכתם תתקיים. זה לא איזה רב שאתה בא אליו וחי שקלים, רבנו תברך אותי. זה לא! הם מברכים אותו מהלב, מהנפש. אומר רבי אליעזר פאפו, היא תתקיים הברכה הזאת.